בזה בהמשך השבוע, כי הוא באמת נושא מעניין. נשמח. אבל הבוקר אנחנו בוחרים לפתוח עם כותרת נוספת שמטרידה הורים רבים בימים אלה. הורים שהתחילו לחתוך את הנשכנים של הילדים שלהם בעקבות רופאת שיניים מארצות הברית, שנקטה את בובת הנשכן של הילדים שלה, ואז גילתה ריח חשוד, פתחה את הבובה, ותראו מה מצאה שבתוכה היא מלאה בעובש. הללי. כשהיא פרסמה את התמונה, הורים רבים התחילו לבדוק את הבובות שלהם, חלקם אפילו חתכו אותן כדי לבדוק. אז השאלה היא, האם הנשכנים של הילדים באמת מסוכנים? זו השאלה שנברר הבוקר. זו שאלה מאוד חשובה, ובשביל לענות על השאלה הזו, הזמנו לאולפן את פרופסור חנה דודיוק, ראש המחלקה להנדסת פלסטיקה ופולימרים במכללת שנקר. בוקר טוב לך. בוקר טוב. וגם את פרופסור אפי בילבסקי, רופא ילדים ומומחה למחלות זיהומיות ורופא בכיר במחלקה ג' במרכז שניידר לרפואת ילדים. ותראה לאן כמה מגיע. ספציפי זה. כי אנחנו למדנו יחד רפואה פעם, ופה יושב לך פרופסור. ופה יושבת בחורה שלא פרופסור. אבל אימא. אבל אימא. אימא, אז כן. מהצד הזה דווקא מתאימה לדיון תדעת, לגמרי. תדעת שאפשר, אפרט, שאפשר להסתכל על זה גם הפוך. כן. מה את עשית ב-15 שנה האחרונות? מלא. למה את תספקת? תסריטאית, עיתונאית, מנחה? גם כן. אני יכול להגיד לך. ואתה רק פרופסור. רק פרופסור. פתאום נמחת את העניין. אבל ברצינות, פרופסור דודיוק, האם אנחנו צריכים לחשוש מהנשכנים? יש שם עובש בפנים? טוב, תן לי להתחיל ממקום שאני רוצה לומר, ואני נורא נורא שמחה שנתת לי הזדמנות להחזיר את כבודו האבוד של הפלסטיק והפולימרים. וכבודו האבוד נרמס כמה פעמים גם עם הסקיות ועם כל מה שמדברים. אז כמו בתרופות, כשעובדים עם פלסטיק לא נכון ומשתמשים בו לא נכון, אנחנו פשוט מזיקים ולא מועילים. אז תסבירי, באיזה מקרים צריך להיות מודאג? אבל כדי שלא נשפוך את האמבטיה עם התינוק. החומר שעליו מדובר, גם בסקיות דרך אגב פה, זה חומר מיושן, PVC, שהיו בו שמנים ופטלטים. הפולימר והפלסטיק אף פעם לא מביא עובש. אבל החומרים הפילרים, החומרים שמסמים כדי שאפשר יהיה לאבד ולייצר צורה כזו וצורה כזו, כדי שהחומר יהיה רך, מוסיפים לו כל מיני שמנים ופטלטים, שזה הוזכר גם בנושא הסקיות, ואלה באמת, כמו שכתוב בבלוגים וכמו שמצאו, מושכים עובש, ועל העובש ידבר תכף ידידי. אבל לפני שאנחנו מגיעים, החומרים המודרניים, הנכונים לשימוש, הם מה שאנחנו קוראים פולילאולפינים. אתילן, פופילן. את מומחית לפלסטיקה. אני לא, בתור הורה. זה לא טוב. זה לא טוב. למה זה לא טוב? למה? כי הוא עשוי, יש סימון. רוב אלה הם זולים, הם ישנים, הם עשויים מ-PVC. בואי נפתח אותו. בחומרים המודרניים, תן לי רק להשלים, אנחנו מדברים על פוליאתילן, פוליפרופילן. החומרים האלה אין בהם עובש, וללא הפלסטיק אין לך מטוסים מהירים, אין לך רכבות. לא, אנחנו לא יורדים על פלסטיק, אנחנו פשוט לא רוצים להכניס עובש לפה של הילדים שלנו. אז השאלה היא מה... אבל הפלסטיק הוא גם לב מלאכותי, והפלסטיק הוא גם ציפוי של סטייל. אנחנו לא נגד פלסטיק. אנחנו יודעים להשתמש בפלסטיק נכון. מה שצריך לעשות זה באמת לראות האם זה מותר לשימוש, צריך להיות איזשהו סימון, או לפחות אלה שמוכרים את הפלסטיק, כמו ברפואות, כמו שיש לנו את ה-FDA והכל. ובסימון הזה אסור לגעת ב-PVC לצעצועי תינוקות. אבל כשאני מגיעה לחנות תינוקות, אז יש לי כאן את... אבל היצרן... את הקריש החמוד, דולפין החמוד הזה, ולא כתוב על את הדובר. ואת הברווז החמוד הזה. רק made in China. ויש פה איזה C ו-E גדול כזה. אבל הבעיה היא, בדיוק כאן, המקום של מכון התקנים, כמו עם השקיות, לאשר את הצעצועים האלה למחירה, לדאוג שהם יהיו עשויים מאותם החומרים שאני טועים. מכון התקנים עושה את העבודה שלו או לא? זה אני לא יודעת להגיד לך. כנראה אם הצעצועים האלה ישנם, ראשית, אולי הם ישנם מתקופות הרבה יותר ישנות, אבל היום מכון התקנים צריך לעשות את שלו. אנחנו צריכים הוראות עשה, אל תעשה פשוטות. נכון. תושי אותי. זה כרגע עלול לגרום לכל כך הרבה היסטריה, בעיקר בקרב אמהות שברגע זה מראות לתינוק שלהם בבית בדיוק את הבובת דולפין שאיתה הוא משחק מדי יום באמבטיה. אז על מנת לא להיות היסטרית, אני אפנה אליך, פרופסור בילבסקי, ושאל, האם בכלל מה יש להיות היסטרית? כלומר, עובש בצעצוע. זה כל כך נורא? אני חושב שהיסטריה לא צריכים להיות היסטריים, אבל צריך לדעת בפני מה אנחנו עומדים. העובש עלול להיות מסוכן, פוטנציאלית. בעיקר בילדים שיש להם מערכת חיסונית שאינה תקינה. תדמייני ילד שיש לו מחלה אונקולוגית, תדמייני ילד שלוקח סטרואידי באופן קבוע, תדמייני ילד שיש לו חסד חיסוני מולד, שמכניס לפה או שותה מהאמבטיה עם המים האחורים אליה העובש האלה, פוטנציאלית, בכמות מסוימת, זה יכול להיות גם מסוכן, גם אם זה לא מסוכן ל-99% מהילדים במדינת ישראל. אז אין מקום להיסטריה, בהחלט יש מקום
למספר צעדים פשוטים. ילדים במערכת חיסונית חלשה, אתה אומר, להרחיק מהם את הצעצועים האלה, או לפחות לדאוג שיש בהם תקן. ושאלה נוספת, איך אדם יכול? כמו באריזה של המזון, יש סימונים. אני רוצה לחדד משהו חשוב, כי הרבה פעמים כשילדים חולים במחלות ילדים, אז תמיד אנחנו אומרים, עכשיו הם טיפה יותר חשופים לזיהומים. נגיד ילד שיש לו איזשהו וירוס. אני לא מדבר, אז ילד שהוא חולה במחלה ויראלית, אינו חשוף יותר לזיהומים בצורה משמעותית. זה לא חסר חיסוני. חסר חיסוני זה מחלה מולדת, שמערכת החיסון לא עובדת כמו שצריך, או נרכשת שילד מקבל תרופות אלו או אחרות ששמה אותו בסיכון למחלות זיהומיות, משהו אמיתי וגדול. איך אני מזהה? בצורה נורא פשוטה. תראה, כל הצעצועים האלה דומים בסופו של דבר אחד לשני. צעצועים שמים יכולים להיכנס לתוכם, זולים מפלסטיק, לעולם לא תצליח לנקות אותם, לעולם לא תצליח לייבש אותם מבפנים, תמיד יהיה בהם מובשים, וזה עניין של זמן. ולכן בצורה נורא פשוטה, אחד, לא לשתות מי אמבטיה. מי אמבטיה אינם נקיים, הילד שוכב שם עם הטוסיק ועם אזור החלציים ועם כל העובשים שיש פה, אין טעם לשתות את מי אמבטיה. שתיים, לא להכניס... הילד שלך לא נכנס, הילדים שלכם לא נכנסים לתוך אמבטיה וקצת שותים בבשם, כולם קצת שותים, בעיקר בילדים שמערכת החיסונית שלהם אינה תקינה. ובית, הצעצועים האלה הם צעצועים למספר שבועות, מספר חודשים, ברגע שאתה נותן לחיצה ויוצא שם שחור, פשוט זרוק אותם. אין טעם לחתוך אותם ולהראות לכולם שיש עובש, כי ברור שיש עובש בתוכם. ואין טעם להשאיר אותם, הם מאוד זולים. זה הגדולה של הפלסטיק, שהחומרים הרבה יותר זולים. זה לא כמו מתכות. יש לנו קשר רגשי, אתה יודע, לא תמיד זה עניין. הפלסטיק גם מייצר קשר רגשי, ההיפופוטם החמוד הזה. אז בוא נקנה זורק אותו אחרי ארבעה חודשים. בוא נקנה ארבעה ותחליף אותם כל הזמן. אני רק רוצה עוד משהו להגיד, כי בשנקר היום, אנחנו המחלקה היחידה בארץ שבאמת מלמדת פולימרים ופלסטיקה. ומשם יוצאת התורה. ובתורה הזאת אנחנו מלמדים לעבוד עם פלסטיק נכון, מודרני, ולא כמו עם התרופות. אז כמו שהוא רופא. ודואג שהתרופות שהילדים ייקחו אל ידוע תרופות. אבל זה כמובן בעתיד אנחנו מנסים כרגע. אנחנו דואגים שהפלסטיק יהיה נכון. אני רוצה רגע בשידור חי, אתם יצאתם מהיסטריה? יצאת מהיסטריה? אני רוצה לחתוך עכשיו את הברווה, סליחה לארגוני חיות הפלסטיק שזה... תראה מה אתה עושה לענות שלך. אוי אוי אוי, זה מה שיש בפנים. נכון, אז זה נורא. אתם רואים את זה? נכון. זה בפנים, הדבר... זה מטפטף מים אחורים עם עובד. זה מטפטף, זה מסריח גם. על זה הומצא המשפט, תמונה אחת טובה מאלפים. יש עוד אחד? לדעתי רובם. פרופסור בילבסקי, יש לי שאלה נוספת, אבל חשובה. אנחנו כן מכירים את תיאוריית ההיגיינה, שאומרת שככל שילד חי בסביבה יותר נקייה ככה, הוא להפך עלול לחלות יותר בעתיד. אז אולי יש משהו טוב גם קצת בחשיפה לכל הדברים האלה. קודם כל, אני גוזר גם את זה. כנראה שאת צודקת, וזה עניין של כמות, אני חושב. תיאוריית ההיגיינה היא תיאוריה מאוד מאוד נכונה, אמיתית ומתוקפת. ובסך הכל היא אומרת מה שאת אמרת, ילדים שנוטים לגדול בסביבה נקייה יותר. זה נראה נקי. אבל זה טפטף לתוך המים שלך. אבל אתה רואה גם כמה מים חדרו. דרך אגב, בחומרים המודרניים יש הרבה פחות חדירה של מים. כי האריזה חוסמת את החדירה של המים. רגע, אבל אנחנו באמצע הסבר חשוב על תיאוריית ההיגיינה. ילדים שהם אסטיניסטים וגדלים בסביבה נקייה יותר, הם כנראה מבוגרים אלרגיים יותר. אנחנו יודעים את זה מעבודות מאוד יפות ברפואת ילדים. תינוק שנולד בלידה וגינלית הוא פחות אלרגי מתינוק שנולד בניתוח קיסרי, כנראה בגלל זה מחקר שדיברנו עליו בשבוע שעבר. אבל איך זה קשור לצעצועים? עבודה מאוד יפה מעיתון מוביל ברפואת ילדים, שהדגימה שהמנהג של הורים, כאשר המוצץ של התינוק נופל על הרצפה, לנקות אותו בפה שלהם ולהכניס לפה של התינוק, אותם ילדים שההורים שלהם נוהגים כך, הם ילדים פחות אלרגיים מהורים שנוטים לשטוף את המוצץ. המוצץ הוא גם פלסטיק. בהחלט. ולכן תיאוריית ההיגיינה היא נכונה. אני רואה את ההרצה שלך לפלסטיק, ואני רואה את זה ואני חושש, אני חייב להגיד. אז רק לסיכום. תיאוריית ההיגיינה היא נכונה, הכל עניין של כמות. אז כן לחשוף לעובש? לא לחשוף לעובש. אתה תמיד חשוף לעובש. גם אנחנו כנראה, אני ואתה כרגע, בכל מלפפון שאנחנו אוכלים, חשופים לעובש.